היי רחלה, היי ישראל, הזדמנות טובה לבוא ולברך אתכם. אבל לפני כן אני רוצה לומר ש30 שנה זה לא פטה מורגנה, ואת יודעת מה זה פטה מורגנה רחלה, לא צריך לספר לך. בהיותך ילדה קטנה לימדנו אותך חזור ושנן מהי פטה מורגנה. אבל כשאנחנו חושבים אחורנית 30 שנה זה באמת לא פטה מורגנה, זה מציאות. מאז את רחלה פגשת את ישראל, עשיתם את כל מה שאפשר לעשות וקצת יותר. גם התפתחתם, גם גדלתם, גם הייתם אנשי משפחה וגם אנשי חברים. ממש כיף להיות איתכם. תמיד אתם יודעים לתת את התשובה הנכונה בזמן הנכון, במקום הנכון. אני זוכר איך הייתה הפגישה הראשונה וסבתא אמרה חתונה בל"ג בעומר, ובאמת לא הגזימה, בקיץ התחתנתם, ומאז נולדו לכם ילדים מקסימים, כל אחד בומבוניירה, וכמובן נווה הקיץ שלכם ממש כיף לבוא ולבקר בו. אז רחלה וישראל, מה אאחל לכם? רק הרבה נחת, בריאות והצלחה, ועוד 30 שנים טובות, לא פחות מהשנים שעברו. תמיד אנחנו אוהבים אתכם, תמיד שמחים לפגוש אתכם, ותמיד תמיד תמיד אתם בליבנו. הרבה נשיקות, הרבה חיבוקים, רפי ונומי וכל בני המשפחה. שיהיה לכם אחלה חגיגה.